שלום עליכם. כן, תודה רבה. מה שלומך? איך חכם שמואל, שלום עליכם. מה שלומו? אתה מרגיש טוב? אשריך, אשריך. יופי, השתבח שמו. כן. רבי שמואל, שמח? גם עליז, סיופי, תענוג, יופי. רבי שמעון, שומעים כאן? ככה שומעים? יופי, כן, ששמואל ישמע אותי טוב. טוב, ברשות כל הקהל הקדוש, מה שלומך? זכה לחיים טובים. בתהילים דוד המלך כתב 15 שיר למעלות, 15 פרקים שבהם הוא קורא להם שיר למעלות. זה כנגד 15 מדרגות מעלות שהיו בבית המקדש. שם הלוויים היו משוררים, כל אחד עם הכלי שלו היו עומדים ומשוררים לפני הקדוש ברוך הוא, וכנגד כל מדרגה כתב דוד המלך פרק. הפרק הראשון שדוד המלך כותב שיר המעלות, הוא כותב שיר המעלות: אל השם בצרת לי קראתי ויענני. הפרק הראשון שהוא מתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, הוא אומר לו: ריבונו של העולם, יש לי צרות, תעזור לי, אני צריך את העזרה שלך. אז כאלה חיים טובים. אנא ריבונו של העולם, אל השם בצרת לי קראתי ויענני, תעזור לי, אני צריך את העזרה שלך. יתרו, איך אתה מרגיש? אשריך. וחז"ל שואלים במקום: לאיזה צרה הוא נקלע? על מה הוא מבקש? אומר לקדוש ברוך הוא: על מה? על חמיב שרודף אחריו? על אשתו? על מה דוד המלך שמואל, על מה הוא מבקש בקדוש ברוך הוא: אני צריך את העזרה שלך? וחז"ל עונים במקום, אומרים חז"ל, הוא אמר לקדוש ברוך הוא: ריבונו של עולם, אציל את נפשי משפת שקר, מלשון רמייה. אתה יודע ממה אני מפחד, ריבונו של עולם? אני מפחד מלשון הרע. תציל אותי מלשון הרע. אני עובר תקופה, היו לו הרבה רודפים דוד המלך, ויש לי כל כך הרבה אנשים על הלשון, שאני כבר מרגיש שאני חייב להגיד למישהו, לפרוק לו, אני חייב להוציא בפה עליהם. אני מרגיש שעוד כמה דקות אני מדבר על זה ואני מדבר על זה. ריבונו של העולם, תציל אותי, אני לא רוצה להיות לך בן בעל לשון הרע. אני מפחד, ריבונו של העולם, שאני לא אגמור בתור בעל לשון הרע, זה כבר עומד לי על הלשון. והמדרש אומר שהקדוש ברוך הוא שמע אותו אומר את התפילה הזאת, שהוא מבקש על הלשון שלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא: יכול אתה לבד ללא עזרתי? אדם שרוצה לא לדבר, שלא ידבר. מה אתה מתפלל על זה? אל תדבר. אמר דוד לקדוש ברוך הוא: ריבונו של העולם, איזה מילים, תשמעו מה הוא אומר לו. הוא אומר לו: איני יכול להישמר מעווני. להגיד לי עכשיו לא לדבר על אחרים, אתה לא יכול להגיד לי, ריבונו של העולם, משום שאני כבר בגלות, ונתערבתי ולמדתי ממעשיהם הרעים. איזה מילים. ריבונו של עולם, אני הייתי בכולל כמו פעם, אתה צודק, אני לא הייתי צריך את העזרה שלך, אני הייתי מסתדר. אבל היום אני חי בחוץ. ריבונו של עולם, אתה לא יודע מה זה, איזה חיים אלה בחוץ. אין מקום בלי לשון הרע. בעבודה לשון הרע, בבית לשון הרע, בטלפונים האלה לשון הרע. תעזור לי, תעזור לי, ריבונו של העולם, אני עומד מתפלל לפניך, אני נחתי תפילין היום, אני לא רוצה להיות לך בעל לשון הרע. יש אנשים שמציקים לי, זה עומד לי על הלשון. ברוך הבא צדיק שלי. הנה עכשיו אני אגיד לך, תשמע. אמר לו הקדוש ברוך הוא: דוד, אלו הפחדים שלך?
זה באמת מה שמציק לך? מזה אתה מפחד מלשון הרע? גאולה הבאתי לאבות, מלכות לא הבאתי לאבות. אברהם נתתי לו הכל, דבר אחד לא נתתי לו, מלכות. לך אף אני נותן מלכות. אתה המשיח, המלך יבוא ממך אתה. למה? כי שאמרת לשונך מדבר עמיה. המדרש הזה אומר שזה הפרס, אהובים שלי, זה הפרס של מי שמחליט לשמור על הלשון שלו. אני אתן לך את הכל, אני אתן לך את הכל, אתה תדע לשמור על הלשון שלך, אני אשים לך כתר על הראש. דבר אחד רוצה הקדוש ברוך הוא, דבר אחד הוא רוצה, אתה יודע מה רוצה אהוב שלי? תפתח את הפה, תראה לי את הלשון שלך. שמעת את הדוקטור אפרים איך הוא אומר? תפתח רגע את הפה, תראה לי את הלשון שלך. זה מה שרוצה השם יתברך. תפתח את הפה, תראה לי את הלשון שלך. נכון, אהובים שלי, והכל צריך להתחזק, באמת. יש כל כך הרבה מה להתחזק, אני רוצה להגיד לכם, יש עוון, יש עוון שבשמיים, נכון, זה לא כמו כל העוונות, זה עוון שמעורר סלידה. אין שום עוון שהקדוש ברוך הוא אמר עליו, מלושני בסתר רעהו. אתה יודע מה אומר הפסוק הזה? זה פסוק כואב. מלושני זה אדם שמלשין או מרחל בסתר על רעהו, אומר לו משהו, מדבר עליו. מלושני בסתר רעהו, אותו לא אוכל. איזה מילה קשה הזאת. אומר הקדוש ברוך הוא, הוא סכסכן, הוא מדבר, הוא ישב על השולחן של חמי וחמותו והודע לרחל, אם כולם אני אסתדר איתו, אני לא יכול. איזה מילים קשות. אתה היית רוצה חבר כזה שמרחל עליך? אתה לא היית רוצה חבר כזה. גם הקדוש ברוך הוא לא רוצה. בדיוק, בדיוק. מישהו בדיוק אמר לי, כבוד הרב בא לשאול אותי על איזה עבודה, אם לעזוב או לעזוב, הוא אומר לי, השותף שלי, אני רוצה לפרק את השותפות, אנחנו מרוויחים הרבה כסף, אבל את השותפות אני רוצה לפרק. אם אתה מרוויח הרבה כסף, אמרתי לו, למה אתה רוצה לפרק? אמר לי, אני לא יכול לראות אותו. אתה מאמין לי, כבוד הרב, כל יום בכיס 10,000, אבל בעדיף, בלי 10,000, לא רוצה לראות אותו בבוקר. לא יכול לראות אותו. לא יכול לראות אותו בבוקר אצלי צמרמורת בכל הגוף. תחשוב שאלו בדיוק המילים של הקדוש ברוך הוא. הוא מדבר לשון הרע, הוא מרחל, יש לו בפה רע על אחרים. אני לא יכול איתו. ככה הוא מרגיש. לא יכול להיות קשור, לא יכול להיות קשור למישהו. לא יכול. שמדבר על אחרים. שלום עומר צדיק. לא יכול להיות קשור למישהו שיש בפה שלו רע. לא יכול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שאלה יפה. כן. שאלה גדולה, תירוץ יפה. יפה רבי שמואל, אתה אין כמוך, אתה תדע לך. ואין, איפה הפנקס של החידושים? כל יום צדיק שלי זה. אתה יודע מאיפה הוא בא? מפסגת זאב הוא בא ברכבת. באיזה שעה יצאת היום? תגיד להם. שעה אחת כבר יצאת? תצא בשתיים, תצא בשתיים, לא צריך באחד. עשית גם שוק קצת. אין כמוך בעולם. אני לא מבטר עליך בעולם אני. לפני דעת, תאמינו לי, באמת. לפני דעת, לפני קידוש, תאמינו לי. לפני הכיפה על הראש שלך אפילו. קודם כל, אל תהרוס לאנשים אחרים.
אם היה מישהו בא על לשון הרע, אתה לא היית רוצה אותו חתן לבת שלך, נכון? כל יום שבפה שלו רע, אתה היית לוקח אותו חתן לבת שלך? אז למה אתה כזה? למנורת המאור הוא מספר, היה אדם שהולך בדרך וראה לאדם עשיר. אמר לו אותו עשיר, תבוא, רוצה לבוא אצלי לבית, להתארח אצלי. אמר לו, אני אשמח. ולקח אותו לבית שלו, והראה לו שם, הוא ראה בתפארתו ראה את הבית הזה. כמה מחלקות וכמה קומות ומטראז'ים ופה ושם, הוא משתגע. הוציא אותו לגינה, הוא אומר, בונו של עולם, איזה שפע נתת לאיש הזה. איך זכה ככה? אומר מנורת המאור, והתחיל לדבר איתו בדברי תורה. התחיל להגיד לו, אתה יודע קצת תורה? אתה יודע קצת תורה? אמר לו, האמת, אני מתבייש להגיד לך, אתה חכם, אבל אני, לא לימדו אותי תורה. אז אמר לו, אז איך זכית לכל זה? אני גם רואה אותך, אתה עשיר עם נחת, יש עשירים. יש להם כסף, אין להם נחת, לא טוב להם. אתה, אני רואה, טוב לך. איך ככה טוב לך? אמר לו, אני אגיד לך משהו. אני אולי לא למדתי תורה, אני הייתי רוצה ללמוד תורה באמת. אבל דבר אחד, אני יודע שכל החיים ככה לימדו אותי, ככה אני המשכתי, ככה אני אמשיך, אני אעביר גם לילדים שלי. אני מעולם לא שמעתי דיבר רע על אדם. מעולם. אם הקדוש ברוך הוא נתן לי את הגנים האלה, תורב את הפרדסים האלה ואת הווילה הזאת, אני יכול לזקוף את זה דבר אחד. אני מעולם לא דיברתי דיבר ולא שמעתי על רע על אדם. ואם אני רואה שניים שמתקוטטים ביניהם, איני זז משם עד שאיני תופס שלום ביניהם. אנחנו מתרגלים, יש שניים מתקוטטים, אני מצודד בצד הזה, טוב עשית לו, מגיע לו, שיתבייש לו מה שהוא עשה לך. אתה תתבייש. תתבייש לך שאתה מעורר ריב ומדון, תתבייש. אמר לו אותו האיש, אני לא יכול לשמוע רכילות אני. מישהו נכנס אצלי לבית? אתה רוצה לדבר על מישהו, צדיק שלי? אני אריח אותך, יאכיל אותך, ישקיע אותך. רוצה לדבר על אחרים? לא פה, תהיה בריא, שלום בחוץ. בחוץ תעמוד. לשון הרע? לא אצלי בבית. ככה אתה אומר, לשון הרע לא אצלי בבית? תראה איזה בית השם נתן לו. יצא לחוץ, ידבר. אמר לו אותו חסיד, אם זה כך ראוי אתה לאותו ממון הזה. עכשיו הבנתי, אל תמשיך, הבנתי. הבנת שמואל? רבי שמעון, ככה זה. רוצים להגיד לך משהו? תראה אם זה על אחרים, לא אני, אני לא הכתובת. אל תסבך אותי עם הצרות שלך. אני לא רוצה צרות. אל תביא לי צרות. תגידו לי, מה שווה באמת בית הכנסת? מה שווה פה לשבת בשיעור? ציצית, הוא הלך קנה, ציצית עם פתילת חלת, דבר גדול. אבל אין לו מעצורים בפה. אל תבוא לבית הכנסת, לא צריך את הפתילים שלך ולא את התחלת שלך, לא צריך. לא צריך, תישאר בבית. תאמין לי, אני לא אומר את זה, זה לא אני אומר את זה. חז"ל אומרים, בא לשון הרע, למה הקדוש ברוך הוא אמר לו, תצא החוצה? הוא הפריד, אומר הגמרא, אומר המדרש, הוא הפריד בין איש לאשתו. אתה חוזר אותך, זאת אשתך הזאת, תאמין לי, בוא תראה כולם, היא מסכימה להם לנסוע לנופש, רק אתה לא אומלל. תאמין לי, בטח, היא מצאה אותך כזה טוב, פרייר, אמריקה היא מצאה, בטח היא תעשה לך ככה. זה הפריד בין איש לאשתו. הוא הפריד בין איש לחברו, אומר המדרש. תאמין לי, זה לא חבר, זה מנצל אותך כל הזמן, אל תיתן לו. זה נצלן, רק כשהוא צריך אותך מתקשר אליך. הוא הפריד בין איש לאשתו, הוא הפריד בין אדם לחברו. אמר הקדוש ברוך הוא, בדד ישיב. תגיד לו לבחור הזה, ככה כל היום מדבר, שישאר בבית שלו ובבית הכנסת. אני כאלו לא צריך. אני יש לי הרבה כאלו, לא צריך אותם. לא, כאלו לא חסר לי. תשמע רבי שמעון, תשמע. רבי משה פיינשטיין עליו השלום. הוא היה שר התורה. אתם יודעים מה זה שר התורה? שהוא היה בארצות הברית, שלחו לו שאלות מכל העולם. ואין שאלה בהלכה שאולי פושט אותה לפעמים משניות. חכם עובדיה היה מעריץ שלו. מעריץ שלו היה. יש תמונה שלה מפורסמת, מי שמכיר, מי שראה. חכם עובדיה מסתכל לו בפנים. הוא זכה להיות גדול הדור,
במלוא מובן המילה. הוא כותב בהקדמה לספר שלו, לאגרות משה, שאחד הטעמים שהוא כתב את הספר הזה, זה לעשות טוב לאבא שלו. הוא אמר, אבא כל השנים דחף אותי, ואני לא יודע אם ראה ממני מספיק נחת. אז חיפשתי לעשות לו קצת נחת. אז אמרתי, יכתוב הספרים האלה, אולי יעשה לאבא קצת נחת. תראה איזה אדם זה היה. הוא היה יוצא מהישיבה שלו. כל בוקר אחרי שחרית, היו עומדים 400 איש. הוא היה עובר בטור, והיו שואלים אותו שאלות בשולחן ערוך. הוא היה עונה אחד אחרי השני. שולחן ערוך, שולחן ערוך, היה פשוט הלכות. שאל אותו הבן שלו, אבא, אתה לא מפחד 400 שאלות שאלו אותך עכשיו על הבוקר, אולי טעית? אמר לו, מי שחזר על השס, מי שחזר על השולחן ערוך 400 פעם שהיה צעיר, לא צריך לפחד. ותשמע רבי שמעון, תשמע סיפור. הוא, שהוא נפטר, עליו השלום, רבי משה פיינשטיין, שהוא נפטר, הוא נפטר בליל תענית אסתר בארצות הברית, בניו יורק. נפטר בליל תענית אסתר. והיה אבל גדול, אבל גדול היה בארצות הברית. מה זה אבל גדול? תחשבו שאפילו בארצות הברית כל הדגלים הורידו אותם לחצי תורן. כך כיבדו אותם כאות אבל, שהיו מסתובבים ברחובות וגויים לא הבינו מה קורה, שאלו מה קורה, למה כל העיר סגורה? אמרו להם, נפטר המלך של היהודים. זה היה מלך רבי משה פיינשטיין, מלך! והתחילו לשאול שם איפה לקבור אותו. בסוף החתן שלו אמר שהוא שמע כמה פעמים ממנו, כנראה שהוא מבין שחמיו היה מעדיף לקבר בארץ ישראל. ואז הם החליטו לקבור אותו בארץ ישראל. תחשוב, זה ליל תענית אסתר, מעלים אותו על המטוס, תכננו להגיע לשם, תכננו להגיע לירושלים, לתל אביב, בליל פורים, ליל פורים של תל אביב, של פרזים, ותכננו לקבור אותו ביום למחרת, בבוקר, של ירושלים. הרב אוירבך פסק לא לקבור אותו בלילה, לקבור אותו ביום פורים של ירושלים, לחכות לבוקר. המטוס ינחת, תחכו כל הלילה לכבודו של המת, כמו שהוא כתב בעצמו בתשובה הרב פיינשטיין. פסק הרב אוירבך, תקברו אותו ביום, שילבו אותו כל עם ועדה, כולם רוצים לראות אותו. המשטרה הבינה שיהיה בעיות ביום פורים לעשות קבורה ביום, וכנראה בלית ברירה הם הכריעו שם שאין ברירה וצריך לקבור אותו ברגע שהוא ינחת, קוברים אותו בלילה בליל פורים של ירושלים, אי אפשר לחכות לבוקר. העלו אותו למטוס, ליוו אותו לנמל התעופה 150 אלף איש. אתה יודע מה זה? 150 אלף איש, זו הייתה הלוויה הכי גדולה בתולדות ארצות הברית. 150 אלף איש מלווים אותו לנמל התעופה, זה לא לוויה, זה רק ללוות. מעלים אותו למטוס, היה צער גדול שלא יקברו אותו פה ביום. בוא תשמע מה זה הרב פיינשטיין. הוא עולה למטוס, 4 שעות הוא מעל האוקיינוס. המכשירים של הניווט של המטוס קרה להם משהו, לא סכנה, אבל הם לא פעלו כמו שצריך, והטייס חשש להמשיך ככה את הטיסה. הוא הסתובב, הוא חזר לניו יורק, הוא חזר 4 שעות לניו יורק, סידרו את כל המכשירים של הניווט ועלו עוד פעם לשמיים. הם נחתו פה לפנות בוקר, הלוויה הייתה בבוקר. היית בלוויה? שעה 13:00, תראו, הוא נחת בבוקר, הנה הלוויה. עזק וברוך, בבקשה. המטוס חזר, הלך, בא, הרב פיינשטיין לא יקבר בלילה. ביום, הוא פסק בשו"ת שלו, ביום, הוא יקבר ביום. והוא עליו השלום, למה אני מספר לכם עליו ככה? הוא בהקדמה לספר שלו, יש לו שו"ת אגרות משה, בחלק ח', הוא כותב בהקדמה משהו מאוד מאוד מעניין. הוא מספר שהוא היה קצת מבוגר, היה לו אחד מהאנשים שהיה בא לבית הכנסת אצלו. ונעלם, פתאום הוא לא רואה אותו, שואל איפה הוא, אומרים הוא חלה, לא מרגיש טוב. לא מרגיש טוב? מה יש לו הצדיק הזה? יש לו איזו מחלה נדירה, לא יודע, הם לא מזהים, שבוע, שבועיים, שלוש, הרב פיינשטיין הולך לבקר אותו.
כשהוא הגיע לבקר אותו, הודיעו לו שכבר הבחור הזה הוא על ערש דווי. הוא הגיע אצלו, ואז הוא שואל בקבלה את הרופאים שמקבלים אותו, מה איתו? אז הם הסבירו לו שזה חיידק מאוד נדיר מה שיש לו, והחיידק הזה גרם לו שהלשון שלו תתנפח בצורה לא נורמלית. היא נעשתה לשון גדולה יותר מהשפתיים ביחד. משהו מבהיל קצת. נכנס אצלו הרב פיינשטיין, הוא נכנס לחיידר, כך הוא מספר, ונכנסתי לחיידר. הוא היה שוכב שם, וביקש החולה, הוציאו כל איש מעליי. זו השעה האחרונה שלו, הוא מבקש שכל המשפחה יצא החוצה, הוא רוצה להישאר עם הרב לבד. הרב מספר כולם יצאו החוצה, ושאל אותו הרב, מה יש לך? למה זה ככה? והוא התחיל לבכות, והוא בוכה, והוא בוכה, וקשה לו לדבר, הלשון שלו התנפחה כל כך, הוא לא יכול לדבר. ואז הוא אומר לרב, הם לא מוצאים את הסיבה של החולי, אני יודע את הסיבה. הוא סיפר לו שהוא דיבר על, לא משנה על מי, הוא דיבר על צדיק גדול, והוא כל הזמן מדבר עליו בפה שלו. הוא מספר שלילה אחד אחרי שהוא דיבר אליו, הצדיק הזה שנפטר בא לו בחלום. ואמר לו על הלשון הרע שאתה דיברת, אני קשה לי למחול לך בעולם הבא. ואתה תענש כמו שנענשו המרגלים. מה שנעשה למרגלים שנשתרבבה לשונם, ככה אתה תעשה לך. מידה כנגד מידה. אומר הרב פיינשטיין, התחיל לפקוט איתו. הוא אומר לו לרב, אני יודע על מה זה, רק שיהיה לי תיקון בעולם הבא. הוא אומר הרב פיינשטיין, הוא אמר את המשפט הזה, הסב את הראש שלו לצד שמאל ונפטר מן העולם. תראה כמה הלשון הזאת, כמה זה קשה. כמה זה קשה, יבונו של עולם. החפץ חיים עליו השלום כותב שכל הצרות של הפרנסה שיכולות להיות לאדם זה מהלשון שלו, מהדיבורים שלו. תחשוב, כל יהודי שמדבר על כל יהודי שאתה מוסיף לדבר, כל יהודי שאתה תדבר עליו עוד קצת, כל יהודי ייקח לך עוד מהמשכורת. עוד יהודי דיברת, עוד חלק מהמשכורת. אומר החפץ חיים, כל מילה שאתה תוציא מהפה שלך, זה מביא דקדוקי עניות. כמו הנחש. מה עשה הנחש? אמר לאישה, גברת, תפסיקי, תאכלי, זה בעלך שיגח אותך בחיים האלה, חונק אותך כל החיים. תעזבי אותך, אל תספרי לו, תאכלי. לקח אותך, חנק אותך. תאכלי. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה עשית אלא ככה, אתה סכסכן. ועפר תאכל כל ימי חייך. אתה כל מה שתיגע בו בחיים, יהפך לך לעפר. גם אם תקבל משכורת, לא תהנה ממנה. למה? כי אתה סכסכן. אתה יש לך בפה על אחרים, אתה לא תהנה מה שאתה אוכל. לא תדבר על אף אחד, יהיו לך חיים יפים. לא תדבר על אף אחד, יהיו לך... מי יש החפץ חיים? אבל החפץ אמר, אמר דוד המלך, מי רוצה קפסולות של חיים? בוא תבלע קפסולות של חיים, אתה רוצה לחיות? אני אתן לך קפסולות. ניצור לשונך מרע. אתה בא לדבר על מישהו, תעצור רגע, תעצור שנייה, אתה רוצה לדבר עליו? אין בעיה. תחשוב עליך, על החיים שלך, על הילדים שלך, על אשתך, ותחשוב גם על אחרים, תחשוב איזה משתלם לך. כשהחפץ חיים עליו השלום כתב הלכות לשון הרע, הוא כתב את זה לפני המשנה ברורה, הוא היה צעיר. הוא כתב את זה בעוני גדול, לא היה לו אוכל. הוא כתב, הוא כתב הלכות לשון הרע, שהוא סיים את ההלכות, הוא היה צעיר, הוא הלך לאחד מגיוני הדור, קראו לו רבי ברוך מרדכי ליפשיץ. הוא אחד מהגדולים שכתב לו הסכמה על הספר. הלכות לשון הרע, כתב לו הסכמה, רבי ברוך מרדכי ליפשיץ, כתב לו הסכמה, מי שראה פעם את ההסכמה, תסתכלו. חפץ חיים, הלכות לשון הרע, תראו את ההסכמה, מה כתב עליו. אבל לפני שהוא כתב את זה, הוא עבר. מה הוא עבר, החפץ חיים? הוא נכנס אצלו, אמר לו שלום. אמר לו שלום, אני כתבתי הלכות לשון הרע. הרב, יוכל לתת לי הסכמה? מסתכל על החפץ חיים, אומר לו, אתה בחור צעיר, אתה כתבת הלכות לשון הרע, אתה בקי בכללים, אתה בקי בפוסקים? אמר לו, הרב הסתכל, אם לא טוב, אני אגנוז את זה. הסתכל, ישב, הסתכל, השתגע ממנו. כזה צעיר, כזה חכם, כזה חריף, בלכות לשון הרע, הלכות שמאוד קשה לבררן.
ואז אמר לו, טוב, אני אחתום לך. בא לחתום, אמר לו, אתה יודע מה? תן לי לחשוב קצת. לא חותם לך. מה שהרב יגיד. היה לו תלמיד, לרב ליפשיץ, קראו לו רבי נתן נטע קמחי. הוא שלח אותו, אמר לו, תקשיב, לך לבחור הזה, כנס איתו לישיבה, ודבר איתו קצת, אל דבר איתו דברי תורה. דבר איתו כל מיני קשקושים, דברי העולם הזה, דברי פה, דברי שם, תראה איך הוא בלשון הרע. תראה אם מתאים לו, כתב, האם נאה דורש, נאה מקיים. רבי נתן נטע הלך אצלו, היה אצלו, אמר לו, אני שלח אותי, הרב ליפשיץ, קצת לשבת איתך, ללמוד איתך, לראות אם אתה בקי בלימוד. אמר לו, בוא בכבוד, בוא נלמד. תחיל ללמוד איתו, ותחיל מדבר איתו קשקושים. לפני הלימוד, תגיד, מה אתה אומר על ביבי? ומה זה? והדולר, ועלה, וירד, ומי אנשים, ומספר לו. שש שעות. שש שעות הוא מדבר איתו על ענייני העולם הזה. יצא משם, חוזר לרב ליפשיץ. אומר לו, נו, איך היה איתו? אז הוא כתב לו ככה, אמר לו, כבוד הרב, ישב איתי שש שעות, והתחמק מכל זיז של לשון הרע בחוכמה מפוארה, מבלי לפזר אף אבק אחד של לשון הרע, גרגיר של אבק אחד של לשון הרע. שש שעות מילה לא הוציא. מה אתה אומר על זה? לא יודע, אני לא, עזוב אותי, אני לא בעניינים האלה. וזה, מה אתה שואל אותי? אני פה בדברים האלה. לך תשאל אותו, אני לא יודע. אמר לו, בוא, אני אכתוב לך הסכמה. זה חפץ חיים. תאמינו לי, אני אומר לכם, מחלקת לצער יהודי, מחלקת צער בשמיים, זו המחלקה הכי קשה שיש בשמיים. אתם מאמינים לי? מחלקת צער בשמיים, זו המחלקה הכי קשה שיש. בהכל תתעסק, אל תתעסק בלצער יהודים, תאמין לי. אני, מישהו שלח לי לפני כמה שבועות, מנהל תלמוד תורה, תשמעו טוב, מנהל תותח. שמע סיפור, המנהל תלמוד תורה, בקיצור הוא מנהל מאוד מצליח, מאוד מוצלח, מאוד חכם, רוצים אותו כולם, הוא לוקח תלמוד תורה, מרים אותו לשמיים, מביא תורמים, בודק, מזיז, מצליח. באיזה קהילה אחת, לא בירושלים, פתחו תלמוד תורה של כמה מאות משפחות, רצו אותו למנהל, הציעו לו מזכורת מאוד מכובדת. רצו שהוא ימנף את התלמוד תורה, יצליח אותו. הוא לא רצה לוקח את התפקיד מחוץ לעיר וכו', בסוף אמר אני לוקח את התפקיד, למה משכורת מאוד גבוהה וגם אתגר, לקחת תלמוד תורה, להרים אותו, הוא אוהב את זה. הוא מספר, הגעתי לתלמוד תורה, אני מספר לכם בקצרה, אני איש מידת הדין. מה שצריך להגיד בפנים אני אומר, לוקח כל המלמדים, מחתים אותם על חוזים, 1, 2, 3, תחתום, תדע לך אדוני המלמד, תחות אחת קטנה, לא יודע מה היה המנהל הקודם, אני בעיתה חוצה. אין טעויות פה, לא לאחר, מה אני אומר עושים ועכשיו. תחתום פה שלא תגיד, אין פיצויים, אין כלום, טעויות, אין פיצויים. מה שאני אומר עושים, מה לעשות, מזכורות טובות הוא היה מחלק האמת, רצו אותו, הגיעו וכולי, הוא מספר את תלמוד תורה, הוא היה תפקיד שלו להביא תורמים מחוץ לארץ, וגם לבדוק שהכל, כל המערכת תהיה משומנת כמו שצריך. אחרי שהם מקבלים מלמדים מהוועדה הרוחנית, הוא היה מקבל אותם, מחדים אותם על חוזה, ורק אז עם האישור שלו מקבלים את המלמד, הוא מספר. שמע, שלומי. הוא מספר, הוא הגיע לתלמוד תורה, כל המלמדים הוא מסתדר איתם יופי, חוץ מלמד אחד, קראו לו רבי אהרון, הוא לא מסתדר איתו. למה הוא לא מסתדר איתו? הוא אומר, זה אחד, מאושל כזה, ציצית בחוץ, חולצה בחוץ, כיפה ככה, כזה, צ'לבלה כזה, הוא קרא לו הרשלה, הוא אומר, הרשלה של הסיפורים זה המלמד הזה. לא כל כך, לא כל כך, לא יודע. לא, לא זה, זה לא זה. הוא אומר, זה לא זה. ונחמד כזה, כל הזמן מחייך. הוא אומר, גם עצבן אותי החיוך שלו, אני לא יכול להגיד. כל הזמן מחייך, זה עצבן אותי. לא יודע מה עצבן אותו, עצבן אותו. אומר, אמרתי, יאללה, נו, נסתדר איתו, נראה איך נעבור איתו. אחד מהדברים, הוא אומר, אמרתי למלמדים, כל המלמדים, ביום רביעי, כל בלמד אמור להעביר את הדף קשר שלו, דף קשר של הילדים, תעבירו דף קשר בימי רביעי, שנוכל להדפיס אותם, שהכל יהיה בזמנים. הנה אמרתי, עד 11 בבוקר, יום רביעי, כולם מעבירים את הדף קשר. כולם, ללא יוצא מהכלל. אומר, הכל היה בסדר, שבוע, שבועיים, שלוש, יום שישי אחד, אני רואה את המזכיר,
באמצע היום, קם מהכיסא ויוצא. אני לא יודעת, לאן הוא הולך זה? הלו, בואי נה, לאן אתה הולך עכשיו שעה כזאת? אמר לו, מגמגם. ושאלתי אותך, לאן אתה הולך עם הדפים האלה ביד? אמר לו, זה דפי קשר של רבי אהרון. מה זאת אומרת? אומר לו, הוא לא הספיק להביא אותם יום רביעי, וגם לא אתמול יום חמישי, אז הוא הביא לי אותם היום, אני הולך להדפיס לו את זה, מסכן, וזה מסכן, קרה לו. אמר לו, תקשיב, קודם כל אתה מזכיר, אם אתה עושה עוד פעם דבר כזה, אתה סיימת את העבודה שלך, נגמר. קורא לרבי אהרון, תקשיב אדוני, אם פה עוד פעם אחת זה לא יהיה פה יום רביעי, כמו כולם 11, גם אתה לא יודע מה אני עושה איתך. זה הסתדר, אבל אומר הסתדר, אבל דברים אחרים איתו, כל פעם מורשלה כזה, כל פעם דברים חדשים, ולעד, ושענן, לא בשבילי, הוא אומר. אומר גם תמיד, אתה שומע שקט בבוקר, תפילות מכל הכיתות, רק אצלו רעש, בלגן. אתה לא שומע קול של תפילה, לא יודע מה זה, ואני פותח את הדלת, הוא עושה לי שלום כזה בחיוך. מה עושים איתו זה? לא ידעתי, הוא אומר, איך להתמודד איתו. הוא אומר, עד שיום אחד זהו. מה היה יום אחד? הוא אומר, הגיע, הייתה צריכה להגיע לא מחרת משלחת, משפחה מארצות הברית עשירה, שרוצים לתרום לתלמוד תורה. רוצים להחזיק אותו. הכנתי את כל המלמדים, נכנסתי לחדר מורים, רשמתי להם בלוח. מחר, בעזרת השם, שום מלמד בא לי עדר. מ-11 עד 1 הם צריכים להגיע, אף אחד לא נעדר. הכיתות מסודרות, אם אני נכנס, אני רוצה לראות משטרה. אף אחד לא זז. סדר מופתי, וגם אני מזהיר אתכם עוד משהו, זה אנשים בלי כיפות. שלא יהיה איזה פליטת פה, יגידו ככה, איזה ילד יגיד ככה, הנה עזרתי אתכם. כולם נכנסו, אתה יודע, פחד פחדים עכשיו. הגיע היום למחרת, הוא הגיע בבוקר המנהל, מחק את זה מהחדר מורים שבדעות המשלחת לא יראו מה הוא כתב, מחק את זה, הוא יושב במשרד שלו, מחכה. מגיעים אנשי המשלחת, היה 11 בבוקר, נכנסים, שלום, שלום, אומרים לו, נעשה סיור בתלמוד תורה? כן, בטח, בוודאי. אומר, אני עובר, פתאום אני שומע רעש של חוותות, קשות, ואחד מאנשי המשלחת, היו ארבעה, אחד אומר, מה זה הרעש הזה? בוא נלך לראות מאיפה בא הרעש הזה. הוא אומר, אני רואה, זו הכיתה של רבי אהרון, וואי, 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 וואי. הוא אומר, אני נכנס, הם פותחים את הדלת, אני רואה את המלמד, רבי אהרון זוחל על ארבע בכיתה. זוחל! אומר, הוא כותב שם, האוזניים שלי הסמיקו. זוחל! עכשיו הם עמומים. ועוד שלושה ילדים זוחלים אחריו, רוטפים אחריו. אומר, אני מסתכל, לא יודע מה להגיד, הם מסתכלים עליי, אני מסתכל עליהם. פתאום הילדים שהיו שם רצים אלינו, כולם ככה בבלגן, ומסתכלים על האנשים, ואומר, אדוני המנהל, אין לו כיפה, הוא לא יהודי? למה אין לו כיפה? למה אין לו כיפה? אין לו, הוא לא יהודי? וגם לא אין כיפה, מה, הוא לא יהודי? אומר, לא ידעתי מה לעשות. פתאום זה רבי אהרון, עם הארבע שלו עומד, כל הידיים שלו אבק, אפילו לא מנער אותם, עושה שלום, ברוכים הבאים, לכיתה שלנו, בחיוך גדול, שלום אדוני המנהל, אומר, אני ראיתי ככה, בואו תיכנסו, אומר, איזה יופי, תראו את הילדים. סגרתי את הדלת, המשכנו, אומר, הפגישה כבר הייתה, ראיתי. שאל אותי אחד מהאנשי המשלחת, תגיד, ככה זה אצלכם פה? מי שבלי כיפה זה לא יהודי? ברוך הבא, כבוד הרב. ככה אמר לו. הוא אומר, אני זועים, וואי וואי, רק חיכיתי שהם הלכו. רק הם הלכו, וידעתי כבר שהסיפור הזה לא יצליח. קראתי לרבי אהרון, אמרתי, קראו לו מיד. קראתי לו, אמרתי לו, תקשיב, אתה ראית מה עשית? לא, מה עשיתי? מה היה נחמד? היה, השתובבו, היה זה, צחקו, הכל בסדר. אמר לו, הכל בסדר, אתה סיימת לעבוד פה. רבי אהרון שמע את זה, אומר, אתה לא רציני מה שאתה אומר לי, נכון? אתה לא רציני. אתה מדבר ברצינות? הוא חייך, צחק. אמרתי לו, אני מדבר ברצינות, אתה הולך הביתה. אמר לו, אבל יש לי 8 ילדים.
אני יש לך 8 ילדים, אתה יודע שאתה הרסת, היינו צריכים להביא פה מאות אלפים לתרומה הזו, אתה הפסדת את התלמוד תורה? אני אומר לך משהו אחד, אם ישאלו אותך הורים למה עזבת, תגיד שעזבת מסיבות אישיות שלך, כי אם תספר מה היה, אני אספר להם בדיוק מה עשית לתלמוד תורה. תצא לי מהפנים, לא רוצה לראות אותך, תצא מהחדר. הוא ככה הסתכל, לא יודע מה לעשות, הסתובב, עשה עם היד שלו ככה שלום, הלך. הוא מספר המנהל הזה, אני אומר לכם, ברגע שהוא יצא, נהיה לי טוב על הלב, אני לא יכול להגיד שלא. שמחתי, די, סיימתי עם הבן אדם הזה. הכל חזר לסדר היום, אני זה, אומר יומיים אחרי זה בבית, הילדה שלו, בת שנתיים, קיבלה חום. מה היא חום לילדה בת שנתיים, זה דבר מאוד רגיל. חזרה לישון, 12 בלילה, הבן שלו מעיר אותו, אבא, אבא. אומר לו מה, אומר, אבא, המיטה של רבקלה רועדת המיטה. המיטה רועדת. הוא קם, הילדה מרוב שפרקסה, כל המיטה רעדה, המיטה לא נחה. הוא אומר, נלחצתי, לא יודעתי מה לעשות, כאב לי החזה, התקשרתי לאמבולנס. הגיע אמבולנס, אני רואה אמבולנס בבית שלי, אני לא מאמין, לוקחים אותה לבית חולים, בסוף הרופאים מגלים שזה איזה חיידק, אומרים, תשמע, זה חיידק, אבל זה חיידק, אנחנו לא יודעים, אנחנו משתלטים עליו, לא גילינו את הסוג של החיידק, תתפלל. הוא אומר, אני מסתובב במחלקה שם כמו משוגע. מה אני עושה, מה אני עושה, מה אני עושה? משוגע, כמו משוגע. הרופא אומר לו, תקשיב, גם אם אנחנו, מה שאני רואה, אני חייב להגיד לך, גם אם ניצחנו את החיידק ונמצא, יכול להיות כבר שנעשה נזק למוח של הילדה. יכול להיות שנגע כבר בקרום המוח, שתדע לך, אי אפשר לדעת מה קורה כאן, הוא רק שומע את זה, הוא מתניע את הרכב, הוא נוסע, הוא כותב לאחד מגדולי הדור, הוא לא כותב שם איזה אחד מגדולי הדור, הוא נסע, אומר, נסעתי לאחד מגדולי הדור שאני קרוב אליו, נכנסתי אצלו, אומר, עוד לא פתחתי את הדלת, אמרתי לו, הרב, הילדה, אמר לו, אתה פגעת ביהודי. אתה יש לך עוון עם יהודי, ועד שהוא לא ימחל לך, לא תיגמר לך הצרה הזאת. הוא אומר, לא הבנתי על מה הוא מדבר בכלל, איזה יהודי? הוא אומר, רק אחרי כמה דקות ירד לי הסימון שזה כנראה רבי אהרון. הוא אומר, אני יוצא ממנו מהרב, לא חושב פעמיים, מטלפן, קודם כל מטלפן לבית חולים. מה קורה? אומרים לו, אותו מצב, לא מגלים את החיידק, הילדה מפרקסת. הוא מתקשר לרבי אהרון, רבי אהרון, שלום, זה המנהל, שלום. לא תראה, אני ככה עם הילדה, והרב אמר לי כך וכך, אני מה זה מבקש מחילה, תמחל לי. אמר לו, תראה, אני אמחל לך, אני לא יכול להגיד לך שלא, אני עברתי 24 שעות, אתה לא יודע, לדעת שאין לה, מאיפה להביא לחם, זו הרגשה לא כל לדעת מה הולך להיות איתי, אני 24 שעות לא מצאתי את עצמי. אני אנסה מאוד למחול לך, אני אשתדל מאוד לעשות מה שאני יכול.